שלום, סרטון הבא יהיה משפט גרין, מבחינת הרי בנושא. חשב את האינטגרל המסילתי y ועוד e בחזקת שורש x dx ועוד 2x קוסינוס y בריבוע dy, כאשר c שפת התחום בין y שווה x בריבוע ו-x שווה y בריבוע. קודם כל, למה אני בכלל אומר גרין? קודם כל, סתכלו, שדה מסובך. גם אם הפרמטריזציה הייתה ממש קלה, והיא לא כזאת קלה, אם נמתי t בריבוע או t בריבוע t, לא משנה, אבל עדיין כשאני אציב בתוך e, נגיד אפילו t, e שורש t, דברים כאלה לעשות אינטגרל, כדאי לא לנסות להסתבך, השדה נראה מסובך. כבר זה מושך אותי לכיוון גרין, שלא אני צריך אבל מסילה סגורה. אז בוא נראה את המסילה שלי. y שווה x בריבוע זה כמובן פרבולה. x שווה y בריבוע זה פרבולה, זה לא פונקציה, אבל זה גרף של פרבולה, רק ש... אני משנה את התפקידים של x ו-y, עכשיו אני עם הציר הזה, כן, עובד, אז צריך לעשות פרבולה כאן. והנה התחום הסגור שלי, כן, אתם רואים, שלא אומרים לי דרך אגב את הכיוון, הכיוון הוא הכיוון החיובי, שזה נגד כיוון השעון, שהשטח משמאל. אוקיי, עכשיו בואו נראה, שימו לב, אני צריך בשביל להשתמש בגרין, שהמסילה תהיה סגורה, חלקה למקוטיים, כמובן שזה גזיר, פעם תזאת פה גזירות, שונות מ-0, כיוון חיובי אמרנו, כיוון חיובי אם לא אומרים, ואני צריך שהפונקציה תהיה רציפה, הפונקציה ו-QX ו-TY יהיו רציפים, עלו בתוך המסילה, עכשיו כאילו יכול להיות לי בעיה אולי ב-0, אבל 0 היא עדיין רציפה, כן, שורש מוגדר עדיין ל-0, והוא רציף בו, אז אין לי בעיה במסלול שלי, בטח רציף מהכיוון החיובי, והנגזרות גם מסתדרות ככה שאין בעיה גם בנקודה 0-0 שעלולה לעשות בעיות, אבל לא עם הנגזרות החלקיות שלנו, כי הנגזרות זה, הנגזרת לפי y שזה 1, ו-q לפי x שזה 2, אז ברור שזה אלה פונקציות רציפות. על ובתוך המסילה שלנו, כן? אולי לא בכל מקום, אבל על בתוך המסילות. הנגזרות החלקיות בוודאי, וגם הפונקציה שלי, היא רציפה אפילו בנקודה 0-0. אוקיי, אז בוא נגיד את הדברים האלה. העקומה שלנו סגורה, חלקה למקומטאים בעלת כיוון חיובי, השדה בעל נגזרות חלקיות רציפות עלו בתוך המסילה. יותר נכון, אני מדבר פה על QX, PY ו-F הם רציפות עלו בתוך המסילה, ולכן אפשר להשתמש בגרין. זה גרין. הוא מעביר אותי מעבודה, שזה אינטגרל קווים מסוג שני. זה אינטגרל קווי מסוג שני, pdx, qdy, לאינטגרל כפול. אבל לא על הפונקציה, אלא על qx פחות py, אז בואו נחזור, אלה היו p ו-q, שוב אמרתי, qx פחות py, qx זה 2, py זה 1, אז יוצא לי 1, הכי קל שיכול להיות, ולכן בעצם האינטגרל הכפול שלנו, זאת אומרת העבודה שלנו יותר נכון, יש אבל האינטגרל הכפול על 1, זה מה שגרין אומר לי, ובואו נחשב את זה, כן? מזכיר לכם, אני צריך לעשות את האינטגרל הכפול על 1, זה התחום שלי. נזכיר, זה היה y שווה x בריבוע, זה y שווה שורש x. שימו לב, רק נעשה שנייה חישוב כאן בצד, הנקודות חיתוך שלי של x בריבוע ושורש x, בואו נעשה נקודות חיתוך. 0, 0, רואים כבר מהגרף שזה שם, אבל בואו בכל זאת נעלה בריבוע שנייה. נוציא גורם משותף, ונקבל שזה x שווה 0, ומפה זה x שווה 1. אז זה הנקודות חיתוך. טוב, אז האינטגרל הכפול יהיה בואו נלך ככה, כן? אינטגרל כפול כזה. שנייה, נחוק את זה קצת, נעשה את זה יותר ישר. אני הולך לעשות אינטגרל כפול עם קווים אנכיים. פה אני מזכיר לכם זו נקודה אחת, אז ה-x שלי זז בין 0 ל-1, מעביר מלא מלא חיצים אנכיים אנכיים, ומתחילים ב-y שווה x בריבוע, וגומרים ב-y שווה שורש x. כן, דרך אגב פה קצת התבלבלתי, כמובן. זה y שווה x בריבוע, כמובן שהירוק זה y שווה שורש x. אוקיי,
אז זה מתחיל, אמרנו ב-y שווה x בריבוע, ומסתיים ב-y שווה שורש x, אז הנה כתבתי את האינטגרל, שוב, בין 0 ל-1, המון המון חצים אנכיים כאלה, כולם מתחילים ב-y שווה x בריבוע, ב-y שווה x בריבוע, כולם מסתיימים ב-y שווה שורש x. טוב, נעשה את האינטגרל, לפי y, האינטגרל הוא y, וצריך לשים את גבולות אינטגרציה, אז נציב זה יהיה שורש x מינוס x בריבוע. אינטגרל לפי x, שורש x זה x, זה אינטגרלים ידיים, x בחזקת 1.5 חלקי 1.5, ופה זה מינוס x בשלישית חלקי 3, הנה הגבולות אינטגרציה, ב-0 זה לא ישנה לי כלום, ב-1 זה 1 חלקי 1.5 מינוס 1 חלקי 3, שזה שלישית, תבדקו את זה. אז יצא לי, כאן אנחנו סיימנו, כן, שהעבודה שלי שווה לשליש, על ידי מעבר לגרין, שיהיה לכם בהצלחה.